אנוכי עפר ואפר, אני סך הכל בובה שמנוהלת על ידי בורא עולם. אין לי כלום, לא היה לי כלום ולא יהיה לי כלום, כי כל החיים שלי זה ביד בורא עולם. כשאתה בא מלמטה, אתה בא במידת הענווה בתפילה שלך לבורא עולם. אם אתה תבוא מלמטה לקדוש ברוך הוא, תבוא, הכוונה היא בצורה של פשיטות, ומתפלל לקדוש ברוך הוא מעומק הלב שלך, כמו האדם הכי פשוט שבעולם. תחשבו, אחים יקרים שלי, הדופק שלכם ביד של, בידיים של השם יתברך, אתה יכול עכשיו להתגאות על משהו? על מה אני יכול להתגאות? כל החיים שלי זה ביד השם יתברך. כל הכוח שלי זה ביד בורא עולם. אין לי שום דבר בידיים שלי, שום דבר בידיים שלי. הכל בידיים שלו יתברך. כשאני בא לקדוש ברוך הוא בצורה כזאת, בצורה שאני זורק את עצמי על הקדוש ברוך הוא ואני אפס, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה השפלת את עצמך, אני אגביה. כשאתה בא בענווה לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, לוקח את הענווה שלך ומגביה אותך, ממרים אותך. אמרתי לכם, אם אתם רוצים חבילה של גדולה של כסף, תשכנעו את הקדוש ברוך הוא שהכסף לא יקלקל אתכם. מה זה שהכסף לא יקלקל אתכם? שאם הוא ייתן לך חבילה גדולה של כסף, אתה תישאר ילד, בן אדם פשוט. תישאר ילד טוב. לא תתגאה בכסף שלך. אם אתה תשכנע את הקדוש ברוך הוא שהכסף הזה ישאיר אותך בן אדם פשוט, בן אדם טוב, הקדוש ברוך הוא ישפוך עליך שפע גדול עד בלי די. אבל תשכנע את בורא עולם, תשכנע את הקדוש ברוך הוא שהכסף הזה לא יקלקל אותך. ואם אתה מצליח לשכנע את הקדוש ברוך הוא שהכסף לא יקלקל אותך, בורא עולם ייתן לך שנה של פרנסה בשפע. למה? כי יש בך מידת הענווה.